טוב, אני מדבר על הר הבית. ואני אספר לכם סיפור. הייתי אתמול בשיעור בקיבוץ ראש הנקרה. חבר'ה, קיבוצניקים, לא דתיים כל כך. והתפתחה שיחה ושאלו אותי, מצד אחד אנחנו מאוד רוצים את הר הבית, והלב מאוד מתחבר למקום הזה. אבל מצד שני, מה, ישחטו שם הכבשים ו... כאילו, מה... זה לא מתאים. איך יראה בית מקדש כשיבנה בית המקדש? מה היה שם? יש שם כמו פעם? אולי יותר? ואמרתי להם דבר מאוד בסיסי. זה חידוש, חידוש שקראתי אותו בשם איזה גוי גדול, מפורסם מאוד, אבל יש לו הרבה מקורות גם בחז"ל, אייזק ניוטון. לא יודע אם כולם מכירים את התחום הזה שלו, כולם מכירים אותו, אתה בתור פיזיקאי מפורסם, ויש לניסח הרבה חוקים בתחום הפיזיקה ובתחום האופטיקה. אדם מאוד מאוד מיוחד. האדם הזה היה מאוד אוהד את עם ישראל. יש לו המון כתבים על יהדות. הוא היה קורא בעברית וכותב בעברית. היה בקיא מאוד בתורה, בתנ"ך. מאוד עניין אותו בית המקדש. מאוד עניין אותו. מאוד עניין אותו החיים של עם ישראל. הוא כתב ש... הסודות של היקום היו מצויים בידי חכמי ישראל, ומה שיש לנו היום זה רק אפס קצהו מהחוכמה שהייתה להם. ובין השאר, נחזור את הסיפור, נתכנס לעניין בית המקדש, הוא אומר, תשימו לב לעובדה שהגודל של בית המקדש שונה מפעם לפעם. דיינו, במשכן הוא היה בגודל מינימלי, אותה צורת תבנית של מקדש הייתה גם בבית ראשון. דהיינו ארון הברית, מאחורי הפרוכת, שולחן, מנורה, מזבח הקטורת בפנים ובחוץ מזבח הנחושת. אבל יותר גדול היה בבית ראשון. דלג רגע, בית שלישי היה עוד יותר גדול לפי איך שמתאר יחזקאל. אז הגמרא אומרת שבית שני היה באמצע. זה לא רק מבנה פיזי, אלא גם מבנה השפעתי. ההשפעה של המשכן הייתה רק על עם ישראל. ההשפעה של המקדש הראשון הייתה על אומות העולם. לא שהיו אנשים שהתגיירו בבית ראשון, לא מוכר בכל אופן. אנשים באו, התפעלו בזמן שלמה, ראו את המקדש, התפעלו בחוכמת שלמה, אבל אם הייתה איזושהי נהירה, הייתה נהירה הפוכה. זאת אומרת, אנשים שהתגיירו בימי שלמה, הם לא משכו את העמים שלהם להתגיירות המונית ולהפסיק את עבודת האלילים. ההשפעה הייתה הפוכה, יותר השפיעו על שלמה, משכו אותו אחורה. לעומת זאת, בבית שני, הייתה התמודדות. בהתחלה... היווניות משכה, האלילות היוונית משכה את עם ישראל, אבל בסוף התהפך הכיוון, ואנחנו מוצאים בבית שני הרבה אנשים שמתגיירים, עמים שמתחילים לנטוש את האלילות במידה זו או אחרת, העולם מתחיל לזוז. ההשפעה של בית שני היא הרבה יותר מבית ראשון. וזה הפסוק שגדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון, חכמנו אמרו, לא רק גדול יהיה בגובה, במספר שנים, אלא בהשפעה קוסמית על העולם. העולם השתנה בעקבות בית שני יותר מאשר בעקבות בית ראשון. האמת היא שזה לא בדיוק יותר, זה תהליך. השינוי שהיה בבית השני התחיל השינוי. או אפילו אפשר לומר במתן תורה התחיל השינוי. אבל השינוי לא היה מורגש, לא היה מוחש. היה, אז נבדו אלופי אדום, למואב וחזר מורד. כן, לא שמענו שמישהו שם התגייר אולי חוץ מיתרו. אבל בבית שני, בית ראשון זה, וואו, רואים את הגודל, מתפעלים, לא קורה כלום עדיין. בית שני זה מתחילה תזוזה.
העולם מתחיל לזוז, מתחיל לנטוש את האלילות, ובית שלישי, זה אנחנו יודעים, ככה מהנבואות של ירמיהו ומיכה, אבל לא רק, כמעט כל הנביאים מדברים על זה, שבית שלישי הוא מקרין על כל האנושות, האנושות כולה משנה את ה... גם את המוסריות שלה, גם את היחס לאלוקות, עוזבים את האלילות, גם מבינים מה זה צלם אלוקים, גם מבינים מה זה משפט. העולם נוטה יותר לקראת שלום, פחות למלחמות. יש שינויים מפליגים בעולם. ואז נשאלה פעם שאלה, שוב, אני חוזר לשאלה שנשאלה אתמול, כשיבנה הבית השלישי, לכאורה מצינו את כל התקוות שלנו. אין לנו למה לשאוף יותר. וכשאין שאיפות, אז כולנו מכירים את המשפט שאומר, באין חזון יפרע עם. אם יש לך שאיפה, אם יש לך מטרה, אז אתה מכנס את כל הכוחות אליה, ואתה פועל לקראתה. אבל כשאין לך יד ואין לך שאיפה, אז אתה בלי חזון, אין חזון, אנשים שוקעים בעצמם, מדשדשים. ובאין חזון יפרע עם. ואמרתי להם שיש דבר מדהים בבית המקדש. בית המקדש הוא השתקפות של המציאות הרוחנית שלנו. כולם מכירים את המשפט המפורסם, עומדים צפופים ומשתחווים רבוכים, נכון? מה הפירוש? מה אומר המשפט הזה? המשפט הזה אומר, מסביר המהר"ל, שכשעם ישראל הוא במדרגה אחת, אז המקדש הוא במידות מסוימות, אבל כשעם ישראל משתחווה והוא יותר קרוב לאלוקים, פתאום המקדש מתרחב. נכון? זה הפירוש. עומדים צפופים, משתחווים ומבוכים. ככל שהמדרגה הרוחנית של עם ישראל תגדל יותר, כך המקדש יתרחב, הוא מקום חי, בית חיינו. יש לו גמישות. מה זה גמישות? חיים, הוא חי, הוא צומח. הגמרא אומרת שהכל בבית המקדש היה צומח. מה פירוש היה צומח? לא רק שהמטה של אהרון צמח והוציא עלים וכו', אלא הכל היה נראה אחרת. היה מקום חי, צומח, גודל לפי הצרכים, מתרחב לפי הצרכים, מקום עם חיוניות. בית חיינו. אני מספר את הדברים האלה כדי שנבין שבית מקדש זה לא משהו פלסטי שאנחנו תופסים אותו. וכדי להבין מה זה בית מקדש, צריכים לדעת שצריכים להבין את הערך שלו, מה הוא עושה בעולם. מה בית מקדש עושה בעולם? כשאדם מבין מה בית מקדש עושה בעולם, אז הוא רוצה אותו. ואין דבר שבונה בית מקדש יותר מרצון. פסוק מפורש, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד, כי רצו עבדיך את אבניה ותפארה יחוננו. מה בונה אותו? כי רצו עבדיך את אבניה. שנרצה. שאנחנו לא רוצים, תראו לעצמכם, אנחנו לא רוצים בית מקדש, לא מבינים את ערכו, לא מבינים למה הוא קיים. יבוא בית מקדש, ינחת בית מקדש בהר המוריה, יעופו המסגדים וכל הרוחות, מה יקרה? מה יקרה שם? לא יודע מה עושים איתו. נבוא לצלם אותו, בשביל מה נבוא? אם לא נבין את ערכו ותפקידו, אם הוא יבוא, הוא יהיה מוזיאון. חס ושלום. או יותר גרוע, יבוא בגץ, יגיד, מה פתאום? אתם הרסתם פה את המסגדים, תפרקו אותו, תרכיבו את המסגדים מחדש. ולא יהיה מי שילחם עליו, כי זה לא חשוב לנו. המפתח הוא לא המבנה. המפתח הוא הרצון שלנו, שאנחנו נרצה אותו, נבין את ערכו, נבין איך מתפעילים אותו. יש לו ערך, כן? ברור? אז בואו ננסה כעת עכשיו לעורר את הרצון לבית המקדש. מתאים לכם? אני רוצה לומר עוד איזה משפט קצת נוגע. כולם אומרים שהר הבית לא בידינו, כי משה דיין ויתר על הר הבית והעביר את המפתחות לידי הוואקף.
אוי ובואי למשה דיין, כמה הוא נשרף בגיהנום. כולנו מבינים שזה מילה לא לעניין. הוא הבעיה? כששחררנו את ירושלים, אנחנו לא הבנו למה. אף אחד לא קם וצעק ואמר, היי, היי, מה אתה עושה? הוא שיקף את מציאות העם. העם לא התעניין שם. אתן לכם דוגמה להמחיש כמה העם לא התעניין. כשאני הייתי בחור ישיבה, אני זוכר, למדתי שיעור א' במרכז, שזה בערך תפשין למד ה', אני חושב זה היה. משהו כזה. באותם שנים, היינו מתפעלים בכותל, הייתי מתפעל בכותל. בבוקר היה מניין של 10 אנשים. כל הכותל המערבי. מניין של 10 אנשים. זהו. זה לא... אני מדבר לכם על הכותל המערבי, זה לא העסיק את האנשים. אנשים חיו כמו 2,000 שנה בבית כנסת. לא הבינו את המשמעות, את הערך, היום זה אחרת. היום משלמים שאין לך מקום לכותל. אנשים מגיעים אנשים יותר ממה שהכותל יכול להכיל. אבל באותם ימים, זה היה המספר. אני יודע שזה נשמע דמיוני, אבל זה הסיפור. בעשור הראשון לכותל המערבי, ככה היה המצב. היום זה נשמע מדומיין, ברוך השם, כי עם ישראל מתעורר, מתקשר למקום, מתקשר, מבין יותר את השואת השכינה במקום. אבל המקום הזה זה מקום... אז הבנו קודם כל שצריך לפתוח את הרצון. שאם לא לא, אין משמעות למקדש. לאבנים אין משמעות. אז מה המקום הזה עושה? אז הגמרא אומרת, מיום שחרב בית המקדש, נפסקה חומה של ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. המשמעות הרוחנית של בית המקדש, זה הסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. זאת אומרת, זה חיבור שמיים וארץ. זה מקום שבו התפילות עולות, נשמעות, כי במקום שבו השפע הרוחני מלמעלה יורד, הנבואה יורדת לפה. כן? בזמן שיש בית מקדש, נפתחים שערי נבואה. בזמן שיש בית מקדש, לא רק שערי הנבואה נפתחים. שערי נבואה זה ביטוי לחיבור עם אלוקים. והנה השם ניצב עליו. המשמעות היא שיש בעם ישראל נביאים כפליים כיוצאי מצרים. כי הכל פתוח. החיבור עם אלוקים פתוח. השפע עם אלוקים קיים. הסתלקה מחיצת הברזל שמפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. וזה לא מתבטא רק בכך שיש נבואה. כשיש שפע, אז מתקיים בנו בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. יש שפע ענק של ברכה. אחד התיאורים מופיע בספר מלאכים על שלמה המלך, שבנה את הבית הראשון. שם כתוב שבימיו היה כזה עושר גדול בארץ ישראל, אין הכסף נחשב בימי שלמה למאומה. פשוט שפע גדול, כלכלי, כזה, כי יש שפע, אלוקים, בני השם ניצב עליו. אלוקות, אלוקים מחובר, אנחנו מחוברים. סולם קיים, אין מחיצה. זה שפע גדול של ברכה. וגם שפע גדול של חוכמה. כתוב ששלמה המלך היה חכם מכל העולם אשר על פני האדמה. יותר מ... יש שם רשימה של שמות של אנשים שכנראה היו עוד חכמים. הימן וקלקל ודרדה ובני קדם וכל חוכמת מצרים. יש שם שמות של כל מיני אנשים שהיו מפורסמים בחוכמתם. שלמה עלה על כולם. למה עלה על כולם? מאיפה באה החוכמה הזאת? זו חוכמה שמגיעה אליו לצורך הקמת המקדש. כי בחוכמה היא בני בית. כמו שבצלאל בן אורי בן חור, השם מילא אותו חוכמה, בינה ודעת, להקים את המשכן,
כך גם נפתחים באותה ימים של מקדש שערי חוכמה. שערי חוכמה, כי השער נפתח, יש חיבור לאלוקים. יש חיבור, זה לא חיבור רק של הכהן הגדול שנמצא בקודש הקודשים, אלא לכל העם, כל העם מתחבר. וגם החיבור הזה מביא הרבה שמחה. כתוב על ירושלים שהיא מסוס כל הארץ. אז אמרתי להם אתמול, שעשיתי פעם בדיקה, שסיפרתי לכם את זה, אבל אני רוצה להזכיר את זה פעם נוספת, התפרסם השנה שישראל היא אחת המדינות השמחות ביותר בעולם, מקום תשיעי. מקום תשיעי לפי המדד של האום, מתוך 149 מדינות, שזה יפה, היינו מקום 12, אבל זה לא מקום מדויק. אמרו לי, כן הרב, קראנו, שמענו את מה שפעם אמרת. והיה לנו דיון אם זה לא גזענות מה שאמרת. מה אמרתי? אמרתי שזה מקום תשיעי בגלל הערבים. הערבים הם עם עצוב. כך כתוב שהבן השני של ישמעאל קראו לו קדר. והזוהר מסביר למה קראו להם קדר. דנפיו קדירה תדירה. שהפנים שלהם עצובות תמיד, קודרים תמיד. תמיד הם ממורמרים, תמיד הם מתוסכלים, תמיד הם עצבנים, תמיד הם זועמים, תמיד הם... אנחנו רואים את זה היום, כן? כל היום, מה? איומים, איומים, איומים. אז לא רק עלינו, גם ביניהם. הם מלאים כעס אחד על השני, רוגים אחד על השני. אחים, את האחיות, רצח בתוך המשפחה זה... זה כבוד ביניהם. לרצוח את אחותי, וואה, איזה כבוד. כן. זה המציאות. סיפר לי פעם אברהם סילוי, יש התגייר, שהגיע מלבנון. הוא אומר, אני ראיתי במו עיניי איך אנשים, איך ערבי אחד קובר את בן דוד שלו חי. חי, קובר אותו. למה הוא התרגז עליו? הוא היה מעמל והוא היה מחיזבאללה ובן דודים. לקח אותו כך, חפר לו קבר, שם אותו בפנים, כיסה אותו. אז הוא אומר, אני ראיתי את האדמה הרועדת, הוא יושב שם עד שהאדמה הפסיקה לרעוד. אכזריות. זה, יש בישראל 20% ערבים. כשמדדו את ישראל, מדדו את היחד עם הערבים, לכן אנחנו מקום תשיעי. תמדוד את ישראל בלי ערבים, מקום ראשון. אבל זה עדיין לא נבנה בית מקדש, כבר אנחנו העם השמח בעולם. כשיבנה בית מקדש, עתידה ירושלים להיות מסוס כל הארץ. את השמחה שתציף אותנו היא תהיה אדירה. אדירה. והיא תשפיע ותקל על כל העולם. ממילא גם השירה שתהיה פה, היא שירה שמסוגלת להביא את האדם לנבואה. יפתחו פה שערי נגינה. אז אני בטוח שכל אחד מצלנו יצא לשמוע אי פעם נגינות מאוד מיוחדות, מאוד מדהימות, מאוד נפלאות, מאוד מקסימות, והכל נכון. וכל מה ששמענו עד היום זה רק... חיקוי כלשהו למה שעתיד להיות שם. מתוך שיש את התכונה הזאת, אז כבר אין כעס, אין קנאה, אין תחרות, לא יישא גוי לגוי חרב. כי אנשים כבר הם בלי עורלת הלב, בלי כעס, בלי... המרירות כבר עוזבת אותנו. אותה אכזריות איננה. פגה מאיתנו. תראו לעצמכם עולם בלי מלחמות. וגם בלי מחלות. נשמע יותר מדי דימני ויפה, נכון? אבל זה התיאור של ירושלים, זה התפקיד של ירושלים. זה התיאור של בית המקדש, זה התפקיד שלו. וזה לא מסתכם בזה. הפסוק אומר, הוא מלאה הארץ, דעה את השם, כמיים לים מכסים. מה זה הביטוי הזה? כמיים לים מכסים, יש לו הרבה פירושים. אחד הפירושים, יש דעה שהיא חיצונית לאדם. כן? היא חיצונית לו. הוא רע, הוא לא מדברים טובים. הוא שקוע ב, לא יודע מה, בעריות, אבל הוא עוסק בתורה ובקדושה ובתפילה. הוא והלימוד הם שני דברים שונים. כמו שכתוב על תורתו של דואג היא מן השפה ולחוץ.
אבל התורה שתהיה בעולם בתקופה הזאת, היא תהיה כמים לים יחסים. זאת אומרת, המים והים זה דבר אחד, נכון? זה לא שני דברים שונים. המים זה חלק מהים. החוכמה תהיה אנחנו, לא חיצונית לנו. אנחנו נהיה החוכמה. החוכמה תהיה בתוכנו. היא תהיה חלק מההוויה שלנו. זה היה חיים, חוכמת חיים. לא עץ הדעת שהיא חיצונית לנו, אלא ממש חלק מהווייתנו. זאת תהיה החוכמה שתהיה בעולם בזמן שתיבנה ירושלים, שיבנה בית מקדש. אני לא זוכר כמה דברים כבר אמרתי לכם, אני חושב שאמרתי איזה... מישהו רשם? כמה דברים אמרתי? 10, 20, אולי יותר, אולי פחות, זה לא כך משנה. אני מנסה לתאר את, את השינוי שהתחולל, שאנחנו צריכים להיות מוכנים לו. כן? זה הסיבה שבגלליו ונהרו אליו כל הגויים. שמרגישים שיש פה כזה שפע של ברכה, של חוכמה, של שמחה, של אורה, של אחדות. ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כי אז זה הפוך העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. העולם הופך להיות מרקם אחד. מרקם אחד. אתם איזה ברכה זאת? איזה טובה זה לעולם? זה לא רק שלא נלחמים אחד בשני. הופכים להיות מרקם אחד. אלה הדברים שהם בית המקדש, ויש עוד דברים שבטח שכחתי ולא הספקתי לומר לכם, או שאני עוד לא יודע עדיין. אבל אלה הדברים שצריך לשים אותם מול העיניים, לרשום אותם, לפני שאנחנו מתפללים על בית מקדש. לפני שאתה אומר שיבנה בית המקדש, למה אתה רוצה בית מקדש? למה אתה רוצה בית מקדש? מה זה בית מקדש? זה בית מקדש. זה האור שלו, זה הכוח שלו, זה הברכה שהוא מביא לעולם. זה השפע, זה הסולם מוצב ארצה ורשום. אלה המלאכי אלוקים שעולים ויורדים בו. החיבור הזה, הנוכחות של שכינה בעם ישראל, זה אולי הכותרת לכל מה שאמרנו. זה המקום הזה, זה בית מקדש. כשאדם יודע מה זה בית מקדש, הוא מיד משתוקק ורוצה אותו. הוא אומר, וואו, זה עונה. זה עונה כל מה שאני משתוקק ורוצה, ומתפלל ומייחל לו. מה? ברור שצריך השתדלות. אבל ההשתדלות, אני חושב שההשתדלות הגדולה היא בבניית הרצון. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את השיעור הזה שאמרנו עכשיו, כן? ולומדים אותו וחווים אותו, והולכים איתו לכל הארץ ואומרים, תקשיבו, זה בית מקדש. אתם רוצים אותו או לא רוצים אותו? אני אספר לכם מה אני חושב, אני אספר לכם פעם נוספת כדי להבין את המשמעות. לא זוכר אם סיפרתי, אבל זה מתקשר למה שאני אומר לך עכשיו, שתן לי פעם איזושהי שיחה עם שכם ערבים. כולם כאלה, אל-אקצה, אל-אקצה, אל-אקצה. אמרו לי, הרב, זה היה תקופה של מאומות. אמרו לי, אתה רוצה שיפסקו המאומות? אמרתי, נו, בבקשה, זה תלוי בכם. אמרו לי, אם אתם מודיעים, אנחנו שמענו שאתם רוצים להחריב את אל-אקצה ולהרחיב את הכותל המערבי לשם. ככה אמרו. תודיע פה שאין לכם שום שאיפות לגבי אל-אקצה, המאומות הסתיימו. וואלה, הסכם טוב, אה? ברגע אחד, הפסיקו לזרוק אבנים ובקבוקי תבערה, ברגע אחד הפסיקו התפרעויות, בידיים שלך אפשרות, תגיד, סיפור אמיתי. אמרתי להם, אתם ככה רוצים שיהיה? אני זוכר באותו רגע, אמרתי, רבנו של עולם, תעזור לי. היה שם איזה 50 שכם ערבים. מכל הגליל. אמרתי להם, אתם יודעים מה זה בית מקדש? אני אגיד לכם. אתם חושבים שבית מקדש זה הבית שלי, שלנו, או אולי שלכם? ואני אומר לכם, שאם בית מקדש זה בית שלי או שלכם, הוא לא שווה, הוא לא שווה. לא שווה לריב עליו. חבל לריב עליו. בשביל זה שווה לריב. בית מקדש כתוב, נאמר לה, ואביאותים אל ההר קודשי,
ושמחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון המזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. אמרת להם, בית מקדש, הגמרא אומרת, לא כתוב בית תפילתם. ושמחתים בבית תפילתי. אמרת הגמרא, בית מקדש זה מקום שבו השם מתפלל. מה הפירוש השם מתפלל? זה דיון בפני עצמו. אבל זה הבית כנסת של הקדוש ברוך הוא. זה ביתי. אמרת להם, בית מקדש, אם זה לא בית השם, הוא לא שווה כלום. אם הוא בית השם, הוא שווה הכל. הוא, בבית שלו קובע, איפה נכנס כהן, איפה נכנס לוי, איפה נכנס יהודי, איפה נכנס גוי. הוא קובע, זה הבית שלו, אתה תתערב לו בבית שלו? אמרתי, יש פה מישהו, בכל החמישים שייכים שנמצאים פה, אחד שמתנגד לבית השם, שיקום. יש פה אחד שמתנגד? שיקום, אני רוצה לראות אתכם. אני מתנגד שבית השם יהיה אף של אקצה. אני רוצה לראות שמישהו פה יקום. תגידו, שאתם מתנגדים, אתם רוצים שיהיה לכם את אקצה ולא בית השם. יש פה אחד? מישהו קם? מישהו קם? וזה שלו. אמרת, אתם נפלתם על הראש? אתם יש לכם חוצפה להתנגד לבית השם? מי זה החצוף הזה? תעמוד מול השם, מי אתה? תשאר אבק. גם אבק לא תהיה. אז למה הם התקפלו ברגע? כי הם לא הבינו אף פעם מה זה בית מקדש. הם לא הבינו מה זה בית מקדש, אז הוא אומר, אני אעשה ג'יהאד. חבל לך לג'יהאד, בוא תבין מה זה בית מקדש, ולא תעשה ג'יהאד. אבל זה גם נכון לגבינו. יבוא לך אדם ויגיד, אני לא רוצה בית מקדש, מה חסר לי בבית כנסת, טוב לי באבו אב. כי אתה לא מבין מה זה בית מקדש, לכן אתה אומר, לא חסר לי. כשתבין, מאוד תרצה אותו. כשתרצה אותו, הוא ייבנה. אז אם אנחנו רוצים לבנות בית מקדש, אנחנו צריכים לקחת את הציור האמיתי שלו. זה הציור שדיברנו פה עכשיו בחצי שעה האחרונה. לקחת את הציור האמיתי שלו, לצייר אותו בתוכנו, להוסיף עליו, ללמוד אותו. והכי חשוב, אחרי שאנחנו רואים שזה מלא אותנו, לקחת אותו וללמד אותו ולהפיץ אותו. כשאנחנו מפיצים אותו, אנחנו בונים בית מקדש. כשאני אספר לכם סיפור. השבוע, היה אצלי מישהו עשיר גדול, שהוא בנה פעם, מה זה פעם? לפני כמה שנים בנה כיכר המוזיקה בירושלים, לא יודע את המכירות, בלב ירושלים. זה בניין יפה, שווה עשרות מיליונים בלב ירושלים. בתוכו, בלב שלו, יש מיצג שאתם חייבות לראות אותו. ואני אסדר לכם כניסה בחינם לשם. איתו, אנחנו חברים. זה מצג שאתם 7 דקות, שאחרי שתראו אותו, החיים שלכם מתחלקו לשניים. עד 7 דקות האלה, ומי 7 דקות האלה? זה חיים שונים. מה יש 7 דקות האלה? אתם מרכיבות על הפנים שלכם משקפיים, ואתם רואות מול הפנים שלכם תמונה של בית מקדש, בתלת ממד, מוחשי כזה, ובמשקפיים האלה אתם עושות ציור בתוך בית מקדש, כן? אני ראיתי אנשים שעוברים את זה ובוכים, מסיימים, הם פשוט בוכים. סיור ממש מוחשי, תלת ממד כזה, אנשים עושים... כן, אתה מכיר את התופעה? חובה, אני אסגור את זה מרבנית. חובה להיות שם. בקיצור, הוא מגיע ליהודי הזה. זה הוא בנה לפני כמה שנים, הוא אומר לי, הרב, אני החלטתי לבנות בית מקדש. אני כאילו, תגיד לי כמה זה עולה, 1 מיליארד? אני שם. 2, אני שם. כמה זה עולה? אני מביא את כל החברים שלי, שמים את הכל, לא חסר כלום. מה צריך לעשות כדי שיבנה בית מקדש? זה לא משל מי שמספר לכם. זו פגישה שהייתה במשרד השבוע.
מה צריך? תגיד לי מה צריך, אני עושה. אז מה אמרתי לו? מה אמרתי לו? לא שומע? יותר חזק? יותר חזק? עוד יותר חזק? רצון. רצון, זה המפתח, זה האבנים שמהם בונים אותו. שנרצה, שהעם ירצה. איך נרצה? שנבין. אם אנחנו רוצים להקים את מקדש, זה מה שצריך לעשות. זה לא ישאל אתכם מי מכם מקדישה את החיים שלה בשביל לבנות את מקדש. לא שואל. אבל אם אתה שואל, מי מוכנה לחיות את זה? ולהחיות את זה בקרב אנשים אחרים? אגב, זה מה שעשה בדיוק אלקנה. אלקנה, זה היה התפקיד שלו. הוא מסתובב בעם ישראל ומעורר אותם לעלות למשכן שלו. אז זה היה מה שהיה, המשכן שלו. אנשים לא באו. לא באו. והוא מעורר אותם להבין את הערך, ומהכוח הזה נבנה בית מקדש. ואיך היה חורבן בית מקדש? הפסוק אומר, והשימותי אני את מקדשכם. מה זה והשימותי? אומר רש"י, זה לא חורבן. זה מה שכתוב בהמשך, ולא אריח בריח ניחוחכם. תקריבו קורבנות, תעשו קטורת, אני לא אריח. למה? כי הוא שומם, יש בית מקדש, והוא שומם, אנשים רואים את נטפליקס. הולכים לסרט, לא יודע מה עושים, הולכים לבית קפה, זה לא מעניין אותם. יש בית מקדש, והם הכהנים, אף אחד לא בא. התוצאה, הוא נחרב. כדי שכשיבנה בית מקדש, הוא יהיה משמעותי, אנחנו צריכים להבין מה הוא, לרצות אותו, להשתוקק לו, ובלשון הרבי יהודה הלוי, כשיחשפו לו ישראל תכלית הכוסף, שירצו אותה בכל מאודם, אז הוא נבנה. אני אומר לכם, תאמינו לי, ברור לי, אם יש אישור לבנות בית מקדש, זה תוך, לא יודע, פחות משבוע נבנה. יש כל כך הרבה כסף לעם היהודי, ואני מכיר אישית מספיק אנשים שיתרימו כל מה שצריך, כדי שזה בדקה אחת יקום. שבוע, לא יודע מה. הסינים הקימו בית חולים בשבוע, נכון? לקורונה. תוך שבוע הקימו בית חולים של כמה מקומות, אז הרבה יותר מהר. אם זה תלוי בנו, כדי שבחו נחית אותו משמיים, זה עוד יותר טוב. אבל זה לא השאלה בכלל. השאלה הטכנית היא כלום. השאלה הטכנית היא כלום. כלום, זה כלום השאלה הטכנית. השאלה היא לא הטכניק. השאלה היא אחת. והיא? והיא? הרצון. הרצון. וזה אנחנו יכולים לעשות היום. לא צריך לחכות. אפילו זה לא תרומות. פעם אנשים באו ואומרו, בואו נתרום תרומות לבית... לא צריך. גם לא, זה לא הנקודה. הנקודה לא התרומות שלך. מישהו אמר לי, בואו נעשה את התוונים. זה נחמד וזה יפה, וזה לא העניין. זה נחמד וטוב, אני בעד, לא נגד. אבל זה לא העניין. גם לעלות להר הבית זה לא העניין. זה לא העניין. הרצון זה העניין. הרצון זה העניין. אז אם אנחנו מוכנים להקדיש את החיים שלנו לנושא הזה, זה עולם אחר. החיים הם עולים פאזה. פאזה אחרת. והיום ברוך השם יש הרבה התעניינות במקום הזה, הרבה התעניינות, הרבה מחשבה, הרבה רצון, הרבה הבנה. הרבה הבנה מה זה המקום הזה. וכל שאנחנו יותר נרבה את ההבנה ואת המשמעות ואת הערך, יותר מהר הוא ייבנה. כן. אמרת בהתחלה שכשאין חזון, אז כאילו זה לא טוב. נכון. זה נשמע שכשיהיה בית המקדש השלישי, אז כבר לא יהיה חזון, כאילו הכל יהיה מושלם. או. אז התשובה היא שבית המקדש השלישי הוא לא סטטי. כשהוא נבנה,
הוא מגיע למדרגה אחת, ואחריו יש עוד מדרגה. נגיע אליה, יש עוד מדרגה. יש פסוק על זה שאומר, גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם. על בית, זה פסוק שנאמר על בית המקדש, הרמב"ן כותב אותו על בית המקדש. הוא ייבנה ברמה מסוימת, אילנו במדרגה יותר גבוהה, שאילנו לשאוף אליה, ואז שוב, אמרתי, המקדש שלנו נבנה, הוא צומח, הוא מתרחב, הוא בבועה של המקום שלנו, הרוחני. אז יהיה עוד חזון. כשיבנה אילנו, הוא חזון יותר גבוה. עוד שאלות? אין שאלות? טוב. שיהיה לכם ברכה. שיהיה לכם בריאות. שיהיה לכם שמחה. שיהיה לכם אור. למה אני מברך את כל הדברים האלה? שכשעוסקים בעניינו של בית המקדש, הרשימו מהאור של בית המקדש נמשך עלינו. רק דיברנו על בית המקדש. רק הפסקנו בערכו ובברכתו, הרשימו מהאור שלו נמשך עליכם עכשיו. זהו, כל אחת מכם, מי שמסתכל, רואה תמונה של בית מקדש. הרבה ברכה והצלחה.